Dr. Gilad Bodenheimer, Professor Shauli Levran, Dr. Tali Shmueli ודוקטור יוסי לוי בלץ. טוב, אז שלום לכולם. אז יש לנו מעט זמן והרבה אנשים מאוד מאוד מוכשרים. אנחנו ננסה, כל אחד יציג את עצמו ונדבר קצת על פנינו לאן, מה הבעיות ומה הפנים. אני רוצה להתחיל במשהו די טריוויאלי. מישהו פעם כתב לי ואמר לי שיש לי מזל שיש לי חצי זקן. ומה שהוא התכוון זה שהעולם של האנשים שיש להם פציעה פיזית זה באמת עולם יחסית קל. אז למשל יש לי את היד שלי שלא עובדת כל כך טוב, וקל לי מאוד להבין שהיא לא עובדת טוב. אני יכול להסתכל על היד שלך ולראות איך היד שלך עובדת, ומאוד קל להבין מה לא עובד טוב. מצד שני, שאנחנו חושבים על פגיעות נפש, העולם הוא מאוד קשה. זאת אומרת, אנחנו חושבים על זה איך הבן אדם בכלל יכול להבין שמשהו לא עובד נכון. זאת אומרת, אין את השיקוף הזה של המציאות האחרת, ולכן דיאגנוזה עצמית מאוד מאוד קשה, וגם דיאגנוזה מבחוץ הרבה יותר מורכבת. אנחנו חושבים על העולם של האנשים שמתחילים איזשהו מסע של פגיעה נפשית, באמת קשה להם להבין מה לא עובד נכון ואיך לתקן. וזה לא רק על להבין מה לא נכון, זה גם להבין מה אפשר לעשות. אז יש לנו מודל מנטלי די טוב של התנועות הפיזיות שלנו. הרגל שלי לא עובדת, הנה משהו שאני יכול לעשות ולשפר. מה קורה עם שאלות של בריאות הנפש? איך אנחנו בכלל מבינים מה לא עובד נכון? והנקודה האחרונה בזה תהיה לחשוב על עולם התעסוקה. עוד פעם אני אקח את הדוגמה שלי, מאוד ברור מה אני לא יכול לעשות, ולכן איזה שיפורים פיזיים יכולים לעזור לי בעולם של התעסוקה. קשה לי לכתוב, הנה משהו לעשות. מה אנחנו עושים עם מישהו שיש לו איזושהי פגיעת נפש? בואו ניקח משהו אפילו פשוט, דיפרסיה. איך מכינים את מקום העבודה למישהו כזה? איך בכלל חושבים על הדברים האלה? אז בקיצור, אנחנו בעולם מאוד מאוד מורכב, שיש לנו מעט מאוד, אין לנו מספיק תובנות עליו, ולא ספק צריך להתקדם ולחשוב על זה. אז עכשיו שאמרתי כמה שזה מורכב, אנחנו נתחיל, אתה רוצה להתחיל? אנחנו נתחיל, כל אחד יציג את עצמו, יגיד בכמה מילים במה הוא מתעסק כרגע, מה מציק. קודם כל לא הצגת את עצמך, דן אריאלי. שלום, דן אריאלי. אתה דרך אגב אצלי בצד המזוקן לגמרי, אני לא רואה את הצד השני. אני רק אגיד, יש לי חולצה שאומרת שאני בניסוי וצריך להתנהג אליי יפה, שככה הניסוי דורש היום. אולי כדאי שכולנו נראה בחולצה הזאת. אהלן, נעים להיות פה, כיף להיות בחברת אנשים יקרים כל כך. טיפ, אנחנו לא רואים אתכם, אז אתם יכולים לעשות מה שאתם רוצים לזה, אנחנו פשוט לא רואים כלום קדימה. לי קוראים יוסי, פרופסור יוסי לוי בלץ, אני פסיכולוג קליני, אני ראש מרכז לחקר האובדנות והכאב הנפשי, על שמה של ליאור צפתי במרכז האקדמי רופין. חלק מתוכנית הומיה שעבדה בשנה האחרונה על הכשרה מרובדת לטיפול בטראומה ונושאים דומים, אני מניח שאתם מכירים. ואולי בהקשר הזה גם אגיד, בהקשר של הפאנל הקודם, שמאז 7 באוקטובר רוב הזמן הייתי במילואים, לא בעזה, ב-8200, אבל זה היה חלק משמעותי מהיום שלי. אבל אני אגיד משהו על העיסוק היומי שלך. אוקיי. ביום יום אני עוסק בכמה דברים. קודם כל אני עוסק בטיפול, אז אני רואה לא מעט אנשים גם אחרי 7 באוקטובר. אני אגיד על זה אחר כך אולי משהו שוב, אבל יש יותר מרק טראומה ב7 באוקטובר במה שקרה לנו, וצריך מאוד להתייחס לזה. אני גם חבר בכמה ארגונים, עמותות, גם בעיקר, ומנסה להפעיל באדוות רחבות יותר איזשהו שינוי בכל תחום בריאות הנפש בחברה הישראלית, עם המון אנשים יקרים שיושבים כאן
בקהל בתוכניות והארגונים השונים, אומיה, ארץ חדשה, עיקר וכולי. ואני עוסק המון במחקר, וחלק מהמחקר קשור מה קרה לנו בשנה האחרונה בחברה הישראלית. אולי נדבר על זה אחר כך. יותר מעניין אותי לשמוע אותם, אני כבר מכיר את הדבר הזה. אז דן אריאלי אמר לי, אני אגיד. קצת על המחקר אני אגיד, אחד מהדברים שראינו, הכי משמעותיים, זה שמעבר למטופלים שלנו, שזה האנשים שיבואו לדפוק לנו על הדלת, החברה הישראלית באופן כללי חוותה חוויה מאוד מאוד חריפה וחריגה, וגם אם יש שינוי לטובה, בנובמבר ראינו תסמינים מאוד חריפים, בדיכאון, PTSD, חרדה, והחריפים האלה, התסמינים האלה כאילו מתמתנים, עדיין אנחנו רואים רמת דאגנות ומצוקה מאוד גדולה שמתבטאת קצת אחרת. היא מתבטאת נגיד בקרב צעירים בעלייה מאוד משמעותית בשימוש בחומרים. היא מתבטאת בחוויית חוסר אמון מאוד חריפה, מה שאנחנו קוראים לו פגיעה מוסרית מסוג בגידה, שהאזרחים מרגישים שאין להם יכולת לתת אמון במפקדים, במנהיגים, בארגונים שונים, ומתבטאת בדאגנות ברמה כזאת של חוסר סבלנות, חוסר ריכוז, אין לי כוח לילדים, אין לי כוח לפעילויות שפעם עשיתי בעבר, ולא כולם יגיעו אלינו לטיפול, ולכן אנחנו צריכים to reach out, לצאת אליהם ולעשות דברים באדוות גדולות, כי החברה הישראלית שלנו חווה אירוע מאוד מאוד חריף. טוב, אני טלי, דוקטור טלי שמואלי, אני פסיכיאטרית מבוגרים, ואני מנהלת המערך לבריאות הנפש בקופת חולים מכבי. אני נכנסתי לתפקיד בספטמבר 23, החלפתי את גלעד וקיבלתי חתיכת מתנה עם 2 בנים בצבא, היה באמת משמח. מה שאנחנו עושים היום בעיקר, מאז ה7 באוקטובר בעצם, זה מנסים לבנות את מערך בריאות הנפש הציבורי. אני לא מסתכלת על מכבי כקופה יחידה, אני חושבת שאנחנו מערך שלם, מארג שלם, שיושבים פה לא מעט אנשים שהם חלק ממנו, יושבים בקהל לא מעט אנשים שהם חלק ממנו, וזה לא הכל רק בואו נגייס עוד אנשי מקצוע, בואו נקים עוד מרפאות, אלא אני חושבת שבאמת צריך לשנות את התפיסה הטיפולית. אני חושבת שהשיח על טראומה ופוסט טראומה הוא קריטי בחברה הישראלית היום, כששוב חשוב מאוד להגיד, אנחנו לא מדינה בפוסט טראומה, אנחנו מדינה בטראומה, ואני חושבת שפה הדגש המרכזי. החשיבה המרכזית שמובילה אותי זה שאם אנחנו לא נאחד כוחות ולא נעבוד יחד, כל הגופים של המערכת הציבורית, כולל ביטוח לאומי, כולל בתי החולים מול קופות החולים וקופות החולים ביחד, אנחנו לא נצליח לתת את המענים ואנחנו לא באמת נגדל, כי בסוף אנחנו איזשהו משק סגור כזה שכל אחד לוקח מהשני. אז אם אנחנו באמת רוצים לעשות משהו, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מפיקים את המיטב מכל אחד שיש לנו, ומוכן לתרום מזמנו ומהאנרגיות שלו ומהכוחות שלו ומהידע שלו לתוך המערכת הציבורית. אמן סלע. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לגילה ולאייל, גם על היום ועל היוזמה. שמי שאולי לברן, אני פסיכיאטר, השערות הלבנות שלי מצדיקות את האמירה, ב-20 שנה האחרונות אני מתעסק בעיקר בתחום ההתמכרויות, ומאז ה7 באוקטובר בעיקר בדבר הרבה יותר רחב שנקרא רצף השימוש, כי התמכרויות זה הקצה, אבל כמו שיוסי הזכיר לפני זה, יש לנו רצף של שימוש, ואני אזכיר 3 נתונים שחוץ מילדיי גורמים לי לקום בבוקר. האחד הוא ש25-45% מאלה עם פוסט טראומה מתמודדים עם הפרעת שימוש בחומרים. השני, שטיפולים כמו טיפולי חשיפה, שהם הטיפולים המבוססים ביותר בפוסט טראומה, לא מאוד יעילים בקרב אלה שיש להם הפרעת שימוש בחומרים. והשלישי, זה מחקרים שלנו במרכז, שאחד מכל 4 ישראלים בוגרים מדווח בעצמו על שימוש בעייתי בחומרים ממכרים. That's what I get up in the morning for. כלומר, כל אחד מכם שראה אי פעם מכונית ספורט בפקק יודע עוגמת נפש מהי.
לראות את הפוטנציאל הגלום בפרארי, שהוא לא יכול להתקדם, זה לראות כמה השקיעו במשהו, כמה משאבים שפכו, אבל הוא לא יכול למצות את הפוטנציאל שלו אם לא יהיה רמזור ירוק ולא יפנו את הפקק. זו החוויה שלי, ולא רק החוויה שלי, זה מה שנתונים אומרים לגבי שימוש בעייתי בחומרים והקשר לבריאות ולבריאות נפש. מה שמעסיק אותי שאנחנו יכולים להשקיע את מיטב המשאבים, ואנחנו עושים את זה, בלקדם את המכונית ששמה האדם והחברה בישראל, אבל כל עוד היא תקועה בפקק, אנחנו לא מסירים את החסם, שזה שימוש בעייתי בחומרים, הסיכוי שהתנועות האלה יהיו יעילות דיין הוא סיכוי קטן. ולכן אני חושב שהדבר המשמעותי ביותר, כי לי יש לוקסוס, הלוקסוס שלי הוא שאני יודע שיש את היוסים, את הטלים ואת הגלעדים של העולם. זו האמת לאמיתה. כלומר, אני יודע שהדיבור על פוסט-טראומה נוכח וקיים, ומיטב המוחות עוסקים בזה. הזעקה שלי שאם אנחנו לא נסיר את החסם להחלמה הטבעית וליעילות של טיפולים, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו במערכת מוגבלת של משאבים, משקיעים המון משאבים עם יעילות מועטה. וזו הסיבה שאני כאן. אז אני רוצה רגע שתרחיב רגע. אז אתה בעצם אומר, אי אפשר לטפל בפוסט טראומה בלי לטפל בהתמכרויות. נכון. עכשיו, על פניו זה נשמע בעיה עוד יותר קשה אפילו. אז להגיד, אבל אתה בעצם אומר שזה לא בעיה יותר קשה, אז אולי תגיד עוד כמה מילים. היא בעיה נפרדת. מה שאמרתי שהטיפולים הרגילים, נדבר על זה שחלק מהטיפול בפוסט טראומה זה חשיפה. החשיפה היא לא רק חשיפה התנהגותית, אנחנו יודעים שהיא גם חשיפה רגשית. אני צריך להיחשף לאותו דבר שמעורר בעתה ואימה וכך הלאה. חומרים ממכרים הם בעצם הימנעות רגשית. אז הפרוטוקולים המוכרים לטיפול בפוסט טראומה לא מאוד יעילים באותם שליש נגיד שיש להם הפרעת שימוש בחומרים. יש פשוט פרוטוקולים אחרים. פרוטוקול כמו פרוטוקול שנקרא TOPA, Treatment of Post Trauma and Addiction. יש פרוטוקולים נפרדים שאם אנחנו מדמים בנפשנו, ששליש מאלה שמגיעים למרכזי החוסן, שנמצאים בקרמי גת, שנמצאים בעוטף וכך הלאה, שחזרו לבתיהם או עדיין לא, מתמודדים עם שימוש בעייתי, ככל שנאתר אותם בשלב מוקדם יותר ונפנה אותם לפרוטוקולים שהם יעילים באותה מידה, הם פשוט שונים, אז אנחנו נגזור את הקופון הגדול ביותר על כל דולר שנשקיע. ואת רוצה להגיד משהו על מה שאתם הולכים לעשות? זה עובד? כן. אנחנו לא הולכים, אנחנו עושים. עושים, סליחה. אז קודם כל, יש את רפורמת ההתמכרויות, שיכול להיות שגלעד יתייחס אליה תכף מהזווית שלו במשרד הבריאות, אבל אני כן יכולה להגיד שבמכבי באמת יש פעילות מאוד מאוד ענפה סביב איתור וטיפול בהתמכרויות. האתגר הגדול הוא לעשות את הסוויץ' בחשיבה. כי עד היום התמכרויות לכאורה בכלל לא היו בתוך, בטח לא בתוך הקופות, אבל גם באיזשהו מקום לא בבריאות הנפש. זאת אומרת, זה היה של שאולי, זה היה כזה, לאן שולחים אותו? לשאולי. אז לא, אז אני כבר לא יכולה לשלוח לשאולי, אני צריכה לטפל בעצמי. ואנחנו עכשיו מייצרים, בדיוק, אנחנו ממש בימים הקרובים משיקים מה שנקרא מקרו התמכרויות. זאת אומרת, יש איזושהי הודעה קופצת לרופא הראשוני, שבה הוא בעצם צריך לעבור עם המטופל על כמה שאלות של התמכרויות, שאלונים מתוקפים, ואם עולה חשד, באמת להפנות אותו לאחת ממרפאות ההתמכרויות שפתחנו, או לאחת ממרפאות הגמילה מתרופות מרשם, וכו' וכו'. וזה באמת שינוי תפיסתי חשיבתי, כי עד היום הרפואה הראשונית בכלל לא עסקה בזה. זאת אומרת, ברגע שאין לך מה לעשות עם זה, אתה גם לא שואל את זה. ועכשיו כשאנחנו מתחילים לתת להם פתרונות, אז הם יכולים להתחיל לשאול. אני מאמינה שזה ייקח עוד כמה שנים עד שנראה באמת שינוי משמעותי, כמו שגם הרפורמה בבריאות הנפש. לקח די הרבה שנים עד שבאמת ביססנו את הדברים גם מחוץ לבתי החולים, ואנשים מקבלים טיפול גם בקופות. אז זה מה שקורה היום אצלנו. ואני רק רוצה קוריוז. אפרופו מה שאמרת, שאולי, ב8 באוקטובר אנחנו הייתה לנו מרפאה במלונות ים המלח, ואנשים מאוד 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 נחמדים ונדיבים הגיעו עם חביות של בירה. חביות על חביות על חביות של בירה, ושפכו שם לאנשים מכל הבא ליד. עכשיו, זה ברור שזה נעשה מכוונה טובה, אבל תחשבו על הנזק שזה גורם בסופו של דבר, ברגע שאתה פותח את הברז, תרתי משמע. טוב, אז גלעד בודנהיימר, דוקטור גלעד בודנהיימר, מנהלת האגף לבריאות הנפש במשרד הבריאות. אני עסוק בימים האלה בתוכנית לאומית גדולה לבריאות נפש. תחומי האחריות שלי, אני חושב, גדולים. מצב הרוח הציבורי
אומנם לא לגמרי בידיים שלי, אבל אני רואה באגף בריאות הנפש חלק מתפקידו לראות איך שומרים גם על מצב הרוח הלאומי, אבל אולי מה שאני אשים פה על הבמה זה את הסוגיה המאוד מורכבת, שה7 באוקטובר היה אירוע כאוטי במובן של הטראומה הלאומית וההתמודדות הנפשית, אבל הוא אירוע כאוטי גם באדוות שהוא מייצר, ואנחנו צריכים לחשוב אחרת על איך מתמודדים עם אירוע כאוטי, כי בעצם כשיש לנו מערכת שכוח האדם בה מוגבל והביקושים הולכים ועולים, אבל בצורה שדיסטורשן כזה גדול נכנס לתוכה, אז היכולת לנהל את המערכת הזאת היא הרבה יותר מורכבת. פתאום יש לנו יותר אנשים שהם מבוטחים של משרד הביטחון, כי הם זכאים דרך משרד הביטחון. יש יותר אנשים שזכאים דרך הביטוח לאומי, נפגעי פעולות איבה. גם בתוך המערכת שאנחנו מחזיקים, מרכזי החוסן פתאום מאוד מאוד צמחו. והשאלה עכשיו איך מנהלים את האירוע הזה כשיש כמה גורמים מבטחים, ויש פילנתרופיה שנכנסת ומעודדת המון יוזמות שהן מעולות, שהן מצוינות, כולם עושים טוב, אבל בסוף כוח האדם מוגבל. ואז השאלה היא איך מייצרים את התנופה הזאת קדימה, כשהיא תנופה מאוזנת שלא מרסקת את המערכת, כי הסיכון המאוד גדול זה לרסק את המערכת הציבורית. כי אם אנחנו רבים על אותו כוח אדם בסוף, והמטרה היא לא לריב, אלא לראות איך משלבים כוחות כדי לנוע קדימה, אנחנו חייבים לנהל את זה איכשהו, וזו מערכת מאוד מורכבת לניהול. מה אתה מתכוון בלרסק? תן עוד, תעזור לנו להבין מה זה אומר. אוקיי, יוזמות יכולות להיות מצוינות, אבל אם לדוגמה יוזמה קמה על יד מרפאה, או על יד מרכז חוסן, צריך להבין שכנראה שהיוזמה הזאת תציע יותר כסף למטפלים במערכת הציבורית, והמטפלים יעברו לשם. כי להציע פחות קשה. כי להציע פחות קשה כנראה. אנחנו מקווים, אני אגיד, אמור להיחתם הסכם פסיכולוגי, אם גבי נמצא פה ועובד קשה על זה, ואנחנו מאמינים שבמהרה ייחתם. אנחנו מנסים לעשות שינוי גם במערך השכר, זה חלק מהתפיסה שכדי לייצר שינוי במערכת צריך שינוי מאוד מאוד רוחבי. אבל באמת ההבנה שכוח האדם הוא כוח אדם שבסוף מתחרים עליו וצריך לראות איך מתנהלים איתו נכון, זה אתגר גדול. ועוד אתגר בתוך הסיפור הזה זה הסיפור של החזרים. אנחנו מהירים בלשחרר החזרים, אנחנו אומרים למערכות שלנו הציבוריות, למשרד הביטחון, לביטוח לאומי, תיתנו כסף לאנשים שיקבלו טיפול. אנחנו לא מבינים שכשאנחנו נותנים החזרים אנחנו מייצרים מערכת שמחזקת את השוק הפרטי, גורמת לאנשים לעזוב את המערכת הציבורית, והמחירים עולים בשוק הפרטי כך שגם מי שקיבל החזר זה בסוף רפואה לעשירים ולא רפואה שוויונית ציבורית לכולם, וצריך לעבוד קשה בלחשוב איך אנחנו מייצרים מערכות מאוזנות שמחזיקות את המערכת הציבורית ומאפשרות לה לפעול, כי אם לא תהיה לנו את המערכת הציבורית אנחנו נהיה חברה הרבה פחות טובה. זה אנחנו מבינים, כי יש לנו מערכת בריאות ציבורית טובה, מערכת בריאות נפש לא מספיק טובה עדיין, ואנחנו עמלים כדי לגרום לה להיות כזאת. אז האם זה בסדר הפירוש הבא שאתה אומר שהצורך המאוד מאוד אקוטי וגבוה ב7 באוקטובר, המענים המיידיים אליו יכולים בטווח הרחוק להרוס את כן, הם ייתנו תשובה מקומית להרבה יותר מהצרכים, אבל אחת מהעלויות של זה תהיה שבעוד 3 שנים לא יהיה לנו מערכת ציבורית יותר. אני חושש שהבעיה היא לא בעוד 3 שנים, כי אני מנהל שיח עם בתי החולים על סגירת מחלקות מדי שבוע. כי באמת יש לנו כוח אדם שעוזב את המערכת הציבורית, ומה לעשות, אנחנו יכולים לומר שאנחנו רוצים לחזק קהילה, אני מאמין בזה ואני דוחף לזה, אבל אם לא תהיה לי מחלקת אשפוז גם לא תהיה לי קהילה. אנחנו צריכים בסוף מערכת מאוזנת, וכדי לייצר מערכת מאוזנת צריך תוכנית מאוזנת שאנחנו מנסים לנהל. אני בסך הכל אומר שזה מורכב. אני רוצה, זה מאוד מתחבר למה שאמרתי בהתחלה, שאנחנו צריכים לעבוד יחד. זאת אומרת שאם אנחנו, בתי החולים צריכים את הקהילה, הקהילה צריכה את בתי החולים. אמרנו את זה קודם בחדר, יש איזשהו סוג של קניבליזם של מטפלים. זאת אומרת, כל גוף מנסה לקחת, ולצערי באמת הגופים הפרטיים
יכולים באמת להציע שכר כזה שהוא מאוד מאוד מפתה. אז אם אנחנו מדברים, אם פעם החשש הגדול של בתי החולים היה מהקהילה, אז גם הקהילה היום לא עומדת בתנאי הסף שמציבות העמותות והגופים הפרטיים שמציעים שירותי טיפול כאלה ואחרים, שהם כמובן, ושוב, לא, יש פה המון עמותות וגופים שעושים דברים נפלאים, אבל היכולת שלי כמערכת ציבורית לפקח עליהם ולהבטיח את האיכות שלהם ולראות את הרשומה שלהם ולנהל אותם, זאת אומרת לבסט גם את המטופלים שמגיעים אליהם, כמובן לא קיימת כמעט. וזאת בעיה קשה. טוב, אז דיברנו קודם על אבחון מוקדם. אני חושב שאחד הדברים המאוד מעניינים זה להגיד מה באמת עושים באבחון מוקדם, שאנשים מגיעים לרופא וחושבים על דברים יותר כלליים, ואתה היית רוצה אבחונים להרבה יותר דברים. נכון. קודם כל אני חושב שהדברים שנאמרו כאן הם מאוד מאוד נכונים, ואני מאוד מסכים איתך גלעד על החשיבות של המערכות שידברו אחד עם השני. אני חושב אבל שבהמשך לדברים למשל שאנחנו מנסים לקדם באומייה, נורא חשוב היום, אני אומר את זה גם למי מהאנשים היקרים כאן שהם נציגי התורמים, ותודה רבה לכם, נורא חשוב שהמסגרות האלה יהיו מסגרות למשל שיעשו מוניטורינג למהלך הטיפול, שיעשו תשאול בהתחלה כדי להבין איזה טיפול מתאים למי. היום יש לנו לא מעט מסגרות שנותנות טיפול, זה מה שיש, זה המטפל שפנוי, יאללה, רוץ איתו, ופחות את ההבנה איזה evidence base יש לטיפול X לבעיה Y, והאם אנחנו נותנים את הטיפול הנכון בהתאם למה שצריך, אחרי שבדקנו, חשבנו, תשאלנו. זה נכון למערכות הציבוריות שמנסות לעשות מהלך והן עושות את זה, נכון גם למערכות הפרטיות, ואני אתן פה שתי דוגמאות. דוגמה אחת היא הטראומה, אז טראומה, לא טראומה וכולי. אחד מהנושאים הכי מדוברים ומשמעותיים במלחמת חרבות ברזל היא הפציעה המוסרית. היא לא טראומה במובן המוכר שלנו, אף אחד לא היה בסכנת חיים בפציעה מוסרית, לפעמים גם, אבל זה אירוע שבגלל שהגענו למלחמה הזאת בעמדה כל כך כועסת, אפילו כמעט נקמנית, נדבר על חיילים בתוך עזה ולבנון, לא מעט אירועי פציעה מוסרית שבהם האדם, החייל, עושה, רואה או עד לאירועים שנוגדים את הקוד המוסרי, את צו המצפון שלו. לדבר הזה יש ערך מאוד גדול, ואם לא ניתן לזה מילים, אם לא נשאל על זה, אם לא נאבחן את זה וניתן את הטיפול המתאים, קצת כמו הפרארי שלך, לא נוכל לנוע. חבל. בדיוק. לא נוכל לנוע קדימה. אני לא שמעתי את כל השיחה עם שני החבר'ה המילואימניקים שהיו כאן, אבל אני כמעט בטוח שלא עסקו על נושא הפציעה המוסרית איתם, כי הנושא הראשון שעולה זה הטראומה. הטראומה, הסכנת חיים כקריטריון A. אני רוצה רגע... רק יש לי משפט אחרון. מהניסיון שלי, והוא לא 20 שנה אבל מתקרב, אם לא נותנים לזה מילים, ואפילו את המושג, זה זולג בחדר. אם נותנים לזה את השם, לפעמים רק במתן השם זה עושה הבנה ודרך עבור המטופלים, ותכף אני אגיד אותו דבר לגבי אובדנות. אז אנחנו נחזור לזה עוד שנייה, אני רק רוצה כל אחד פה בא מרקע קצת אחר, אז קצת להגיד משהו על פוסט טראומה מול moral injury, שבפוסט טראומה אנשים הם תחת איום, נכון? והגוף כרגיל מוצא דרך לרוב האנשים לצאת מהחרדה שיצרה, יש כאלה שזה לא, וזה פוסט טראומה, זאת אומרת שהגוף היה, אבל אנחנו היינו תחת איום. moral injury זה מצב מאוד שונה, שבו הבן אדם הוא היה זה שייצר את הרוע. ויש הרבה דברים מאוד דומים בסימפטומים, דברים נראים קצת כמו attention deficit disorder, יש דברים שנראים דומים, אבל בסוף הטיפול הוא מאוד שונה, וההבחנה להבין באמת מה קרה מאוד מאוד חשוב. בדיוק ככה, יצר או רעה מפקדים מבצעים. הדבר השני הוא ההקשר האובדני. אנחנו עוסקים המון במניעת אובדנות, בישראל יש אנשים יקרים מאוד שעוסקים בנושא הזה. השאלה אם במערכת שאני נמצא בה, במרפאה, יש הערכת סיכון אובדני כמו שצריך, והתערבות במצבי סיכון אובדני
שהם כמו שאנחנו יודעים לתת, safety plan intervention וכולי, היא שאלה מאוד משמעותית. אז לתורמים אני אומר, זה משהו לבדוק במקום שאליו אתם תורמים. בציבוריות הישראלית יש לנו תפקיד. היה כמה גלים שפתאום היה נראה שכולם אובדניים, הבחור מהנובה שאמר את זה בכנסת, שיש 50 התאבדויות מהנובה וכולי. יש לנו תפקיד אחראי לדבר עובדות ולא להפיץ דברים סתם, וגם לדעת ששנה אחרי, שהטראומה כבר לפעמים כבר מתבססת, שתחושת השייכות והביחדנס שהייתה לנו בנובמבר 23 ובדצמבר 23 קצת פוחתת, השאלה לגבי עלייה בסיכון האובדני נוכחת, ויש לנו כאן תפקיד בלבדוק, בלראות, בלזהות ולהושיט יד לאלה שנמצאים. אני אגיד משפט אחרון, עשינו קמפיין עם משרד הבריאות למניעת אובדנות בקרב גברים, באנר שקפץ רק לגברים, מצטער, בוויינט וכולי, בכל מיני מקומות, והבאנר הזה הוליך אותך למכתב שאנחנו כתבנו לאדם בסיכון, ממש שמדבר עליו ישירות, או למשפחה שלו, תלוי למה הקלקת, והבאנר ממש אמר, מחשבות אובדניות, לחץ כאן או משהו כזה. למעלה מ3 מיליון הקלקות היו לנו בחודש על הבאנר הזה. אנשים מחפשים את המידע הזה כרגע, אז יש לנו תפקיד כאן. דן, אני יכול להגיב רגע רק אם זה דברים טובים, אל תגיב לזה. אני רק רוצה להגיד, אנחנו בעצם, הנושא פה זה להגיד שאבחון מוקדם צריך להיות והוא להיות יותר רחב. זאת אומרת, אנחנו באמת רוצים להתחיל להבין יותר מהר מה המצבם של האנשים, והאמת זה שאין כל כך דבר כזה. אתם מתחילים בזה, אבל תחשבו, איך קורה תהליך האבחון הוא בעצם במצב הסטנדרטי, אבחון בשאלות של נפש קורות אחרי שמישהו יבחן את עצמו והחליט בעצמו שהוא הולך, אבל אנחנו באמת במצב של חוסר מאוד קשה באבחון. נכון, אני א', לא זה מה שרציתי להגיד, אבל אני אתייחס לזה ואני אגיד קודם כל שהיום הרבה מהמבחונים יכולים להתחיל בבית לפני שאדם מגיע בכלל. יוסי הזכיר באנרים, יש פושים קוראים לזה? נכון, קוראים לזה פושים, שמעתי שיש גם דבר כזה שנקרא סטורי, אז יש פושים, יש כל מיני דברים שאפשר לעשות כדי ליזום אבחון ראשוני בבית ולהשתמש בטכנולוגיות. 2, אני חושב שכל אחד מארבעתנו יודע ש we have to keep it simple. חייבים to keep it simple, ואפילו כמה שבישראל לא מורגלים לפרוטוקולים, כמה שיותר פרוטוקול, כמה שיותר פשוט, כמו שטלי אמרה למאקו, כמה שאתה לא יכול לסגור מסך בלי, זה חייב להיות חלק מהעניין. אני רוצה רק להגיד... אני אגיד משהו על זה, סליחה. שווה להגיד פה לטובה, אני פשוט מילואימניק כזה, יש לי את האפליקציה על תוכנית עמית, שזאת אפליקציה נפלאה, שיש בה תהליך אבחון שאתה יכול לעשות לעצמך, להבין מה יש לך, מה צריך, ללחוץ, להגיע לקבל טיפול, וגם מלא סדנאות לאפיית לחם ופיצות. אז אני אגיד רגע משהו אולי קצת פחות פופולרי, כי קודם כל שאלת בחדר ההלבשה, למרות שהיינו לבושים, מה משמח אותי? בכנות משמח אותי שאלה האנשים במגזר הציבורי בין היתר ובאקדמיה. משמח אותי שאלה האנשים שקמים בבוקר ומוטרדים ממה הולך להיות. כי זה the best of the best, באמת, וזה לא תמיד היה ככה. לא במדינת ישראל ובטח לא בתחום בריאות הנפש. 2, בכל זאת בגלל שההסכמה רחבה ניצור טיפה חוסר הסכמה או טיפה פלוגתא, כי כולנו יודעים לצטט שאנחנו צריכים evidence-based practices, וזה נשמע נהדר וזה חשוב ואנחנו יכולים לסכם אותם. אני לפני שבוע וחצי ביליתי בחווה מקסימה באוהיו, שצפיתי, השתתפתי בסדנה בת 72 שעות של ארגון שנקרא Save a Warrior, על טיפול בווטרנים פוסט-טראומטיים אמריקאים. רובם ככולם מתמודדים גם עם התמכרויות, בארצות הברית יודעים שזה עובד ככה, ואני חייב להגיד, לי יש בן בצבא, בן בשירות קרבי, אני יודע שגם לטלי ולגלעד, אין הרבה קשר בין אף אחד מ17 הווטרנים האמריקאים שראיתי, שעליהם עושים חלק עצום מהמחקרים שאנחנו מצטטים, לבין הבן שלי, הבנים של טלי, הבן של גלעד. במילים אחרות, אנחנו מנחסים את צורת ההתבוננות שלנו על מחקר בתחום בריאות הנפש מתחום הבריאות. ניתן מולקולה בדיוק, ניתן מולקולה באוניברסיטת תל אביב, היא תעבוד באותה צורה. בבריאות הנפש פשוט לא נכון. הפרופיל הבסיסי של האוכלוסייה, של האדם, של החייל, האינטימיות של ההיכרות, הקרבה הגיאוגרפית, העובדה שאני לא חוזר מדיפלוימנט של 7 חודשים באפגניסטן, אלא משבועיים בעזה ואני חוזר לבית חם וכך הלאה,
לא נעים לי להגיד, אנחנו צריכים להמציא את הגלגל כאן, וחלק אינטגרלי ממה שכל ארגון שמקבל משאב לאומי, או אפילו תרומה צריך לעשות לדעתי, זה לחקור. לחקור כי ספרי ההיסטוריה נכתבים כרגע, אנחנו יכולים לדבר על evidence-based practices כמה שרוצים, היכולת הקולטורלית התרבותית בבריאות הנפש, לייבא משהו מ-VA, ה-Veterans Affairs בארצות הברית, לצה"ל, היא מוגבלת במקרה הטוב, וחשוב שנגיד את זה. אז השאלה הבאה שרציתי לשאול, ואתה כבר ענית, זה מה המהלך גדול שאתם רוצים לקוות שיקרה הלאה? אז אם אתה רוצה עוד תשובה, אני אתן לך עוד תשובה, אבל התשובה שלך כבר הייתה מאוד טובה. כן, זה לא כדאי לתת לי, אני אעביר לגלעד. אז גלעד, מה מהלך, איך כאילו אתה רואה, מה המהלך הגדול הבא שאתה היית רוצה לראות קורה? אני חושב שהמהלך המשמעותי, אני מתייחס גם לשאלה הקודמת שלך, שאיך מאבחנים, איך מביאים אנשים לטיפול אם הם צריכים, איך עושים את ה-reaching out הזה או את ההבחנה המוקדמת. אני חושב שבאמת אנחנו נמצאים בתהליך, כמו שיוסי אמר, שמאוד מאוד חשוב לייצר כלים ולייצר טריאז'ים טובים ולייצר מדידה לאורך טיפול ולייצר את העין הבוחנת כל הזמן של איך אנחנו יכולים לתת לבן אדם את מה שהוא צריך. אבל זה באמת עומד באיזושהי סתירה לאמירה הראשונה שנאמרה פה, שאנחנו לא מדינה בפוסט טראומה, אנחנו מדינה בטראומה. ויש מסרים ציבוריים לפעמים שעוברים, ש3 מיליון מהישראלים יצטרכו טיפול, או כל מיני אמירות שהן חסרות אחריות. אנחנו עלולים להיות במצב שבו במקום לשאול איך אני יודע להבחן את עצמי, כולם מאבחנים את עצמם, כי מבחינתנו כולנו התמודדנו, מתמודדים, לא ישנים בלילה, התיאבון שלנו משתנה ועוד כהנה וכהנה. ובעיניי המהלך הכי חשוב זה לעשות צעד אחורה מהמדיקליזציה שעשינו לשירותי בריאות הנפש ברפורמה, שהייתה מצוינת כדי להוריד סטיגמה ולהנגיש את השירותים, ולעשות חזרה צעד אחורה, כמו ריקוד כזה, ולומר, בעצם הבריאות הנפשית של כולנו שוכנת בקהילה. והשאלה המרכזית בעיניי זה איך אנחנו מייצרים היום קהילות שיודעות לתמוך אחת בשנייה, כי אין הרבה אנשי טיפול במדינת ישראל, ולא כולם צריכים אנשי טיפול במדינת ישראל. עצה טובה של שכן, אני אומר באמת, יותר טובה, אני פסיכיאטר ילדים, להורים יותר טוב לשמוע שגם הילד של השכן לא ישן בלילה ומה הם עשו כדי להרדים אותו, מאשר לבוא אליי ואני אתחיל להתלבט איזה תרופה לתת לו, או אני לא אוהב לתת תרופות. אז אתה בעצם ממליץ על יותר ללכת להסתפר ולנסוע במוניות, לקבל עצות מה... אפשר להמשיך את זה? אתה סיימת, גלעד? אני פשוט רוצה להמשיך בדיוק את מה שאתה אומר. בתחום האובדנות אני הרבה פעמים אומר, אובדנות לא נמנעת על ידי פסיכיאטרים או פסיכולוגים, סליחה, היא נמנעת בקהילה, היא נמנעת על ידי בני אדם שמוכנים לא להסיט את המבט, להתבונן באדם שנמצא בסיכון ולהושיט לו יד. לכן הכשרות שומרי סף הן נורא חשובות. וכאן חברים, יש לנו תפקיד, והתפקיד הזה הוא תפקיד מנהיגותי. אתם יכולים לקרוא במקומות אחרים מה אני חושב על ההנהגה הזו שלנו למעלה, אבל גם אם היא הייתה מצוינת וגם אם לא, לנו כאנשי מקצוע יש תפקיד, והתפקיד הזה זה להשפיע באדוות רחבות, לא רק על המטופלים שלנו, להשפיע דרך זה שנוכל ללמד את הקהילה איך עושים התערבות ראשונית, איך מושיטים יד, איך עוזרים להבין שלא כולם כאן בפוסט טראומה. אפילו לפעמים אמירה של איש מקצוע, כמו שאולי שהולך לציבור בכל דרך שהיא ואומר על הקשר בין אדיקשן לבין פוסט טראומה, לפעמים זה חשוב יותר מאשר אם נטפל בעוד מטופל ועוד מטופל. לאדוות הרחבות האלה יש תפקיד, כי לא נוכל לטפל בכולם, אבל נוכל לייצר קהילות שיודעות להתבונן אחד בשני, שיהיה בהם שייכות ומשמעות וסיפור מיטיב, ככה שבסוף אנחנו נוכל לטפל רק באלה שנמצאים ממש ממש במצוקה, ולא בתורים ארוכים שחלק מהם יכולים להיות מטופלים על ידי הקהילה עצמה. אז תן עוד איזה דוגמה או שתיים למה אתה מתכוון באדוות היותר רחבות. אני אגיד, חלק מהאנשים שיושבים כאן הם תורמים, ואני חושב שזה זמן להגיד את זה לכם, כי נולדו פה, או לא נולדו, היו פה אנשי טיפול כל כך מעולים, שבעזרתכם הולידו את עצמם כמנהיגים ויצרו יוזמות נפלאות.
אני אגיד שתיים. אחת היא תוכנית הומייה, ששני מנהיגים, פרופסור שלמה מנדלוביץ' ופרופסור יובל נריה, מתחברים ומקימים משהו מאפס, לא היה אותו לפני השביעי באוקטובר, כדי להכשיר אנשי טיפול באיך לטפל היום בטראומה. דוקטור כפיר פפר יושב פה גם, הקים מרכז שמנגיש את הטיפול לאנשים שחזרו מהמלחמה פצועים בדרך כלשהי בנפש, ועושה את זה בצורה מיטבית, נגישה ונוחה. אנשים שיכולים לדבר ולהגיד משהו על מניעת אובדנות בעת הזו, ואיך האדם מן היישוב יכול לזהות את הבן שלו, את אח שלו, שחזר מהמלחמה ולהושיט להם יד, בלי ללכת לפסיכיאטרי שגם ככה אין לו מקום או שהוא גובה המון כסף. אלה יוזמות משמעותיות של מנהיגים פסיכולוגיים, שכל אחד מאיתנו יכול להיות כמוהם. מנהיגות פסיכולוגית, משפט אחרון, זה לא תפקיד, אתה לא צריך להיות יושב ראש ועד עובדים. זאת עמדה שבה אני מרים את הראש ואומר, איך אני יכול להשפיע על הקהילה שלי, על הקיוביק שלי בעבודה, על החברה שלי, או על החברה הישראלית כולה, ואנחנו רואים שזה ממש אפשרי. כן, אני רגע אחד לפני, טלי, אני חושב שחלק מי ששומע אותי יודע שאני מסתובב כל היום בארץ ונותן מטאפורה של דלי וחור, ואני אגיד אותה גם כרגע, כי יוסי הזכיר שיש כאן הרבה תורמים. ואני רוצה להציע שכל אחד שחושב איפה לשים את משאביו, גם חלק מהדו דיליג'נס יהיה לברר שנותנים מענה גם לחור בדלי, והחור בדלי זה שימוש בעייתי בחומרים ממכרים. אני יודע שאני one trick pony ואני אומר את זה כל הזמן, אבל זו האמת לאמיתה. אתה משכנע בזה. לא, אני גם משכנע כי זה נכון וכל הדאטה מראה את זה. אי אפשר למלא דלי שיש לו חור למטה, לא משנה כמה מים שופכים ובאיזה כמות. חלק מהדו דיליג'נס כשנותנים זה לוודא שיש אימפקט. לא יכול להיות אימפקט אם הדלי הזה מתרוקן. יש היום פרוטוקולים מאוד פשוטים שנהוגים בהרבה מדינות בעולם של screening, brief intervention, referral to treatment עבור שימוש בעייתי או מופרז בחומרים ממכרים. זה חלק משמעותי מהדרך למלא את הדלי. לסתום גם את החור. מכיוון שאמרת כל כך דברים לא חיוביים על חומרים ממכרים, אתה רוצה גם להגיד משהו טוב? חוץ מהחיבה האישית שלי? לא. להגיד מה, כלומר... לא, משהו טוב על חומרים שגם עוזרים לטיפול? כן, תראו, קודם כל, אם אני מרחיב חומרים ממכרים להתנהגויות ממכרות, האנושות מקדמת דמא עסוקה באסקפיזם. אז אנחנו מרחיבים היום ואנחנו כולנו יודעים שאם אני לוקח את הציר בין אכילה רגשית לפורנוגרפיה, להימורים פתולוגיים, לגיימינג, לאלכוהול, לגראס, לתרופות מרשם, לסמים, אז choose your poison, אבל רובנו נהיה איפשהו על הדבר הזה. אבל התשובה היא קודם כל, you really do have to choose your poisons. Not all poisons were created equally. וכאן אנחנו עסוקים הרבה מאוד במזעור נזקים. מזעור נזקים זה אומר, אני אתן לכם דוגמה, הייתה כתבה בעיתון הארץ ביום שישי, של מישהי שהתראיינה אצל הילד שני, אני חושב שמדברת על האלימות של חיילים שחוזרים הביתה. הורים מפחדים מילדיהם וכך הלאה. ואני מיד נכנסתי וראיתי איזה חומרים יותר מעוררי אלימות, איזה חומרים פחות מעוררי אלימות, כי זה מה שבדרך כלל מעסיק אותי. הפלא ופלא, אדם שנמצא במצב מעורר וצורך אלכוהול, הסיכוי שלו לנקוט באלימות הוא פי יותר מ-15 או באזור פי 15 מאשר אדם באותו מצב שצורך קנאביס. מסר מורכב להעביר, אבל אולי מותר לנו לדבר על זה? אולי מותר לנו בשדה מורכב לדבר על זה שאם אני חוזר ומצבי לא משהו, החומר שכדאי לי להימנע ממנו זה זה שזמין בפיצוצייה כמו אלכוהול, כי המרחק בינו לבין אלימות הוא יותר קטן. אז אני חושב שזו הכוונה שלי, שנבין שהעולם צריך לעסוק גם בחומרים בניואנסים, ומסרים פשוטים לבעיות מורכבות נשמעים טוב, אבל they don't cut it. יופי. וואו. לא, נתת לי המון מה לחשוב עליו. דרך אגב, גם קנאביס, אתה יודע, זה לא רחוק מהפיצוצייה. אני כן רוצה רגע להתחבר למה שאתה אמרת שאולי קודם, וגם למה שגלעד אמר, ויוסי, גם מהדברים שלך על מנהיגות ויוזמות, ולהמציא את הגלגל, ואני חושבת שאחד הדברים שאין לנו ברירה אלא, זה באמת לייצר פתרונות חדשים, פתרונות שלא היו קודם. ואחד מהם זה באמת אותן
מרחבי ריפוי נקרא להם, חוות מרפא, מרחבי ריפוי, יש לזה הרבה מאוד שמות, שבאמת נותנות איזשהו טיפול שהוא טיפול יותר הוליסטי, שרואה את המטופל לא רק ברמות, לא כמטופל, אלא כבן אדם שלם. ואם הייתי יכולה, ולצערי אני לא יכולה, כי יש פה התנגשויות רגולטוריות כאלה ואחרות בתוך הדבר הזה, אבל אם הייתי יכולה, הייתי באמת פותחת מרחבים כאלה, כמובן תוך כדי פיקוח, וגם עם האנשים שעובדים שם, גם עם החומרים שמשתמשים בהם וכולי, אבל הייתי עושה את זה כי אני חושבת שבאמת אותם מקרים שלא צריכים לשבת אצלי בקליניקה, ולא צריכים להיכנס למרפאות שלי שאין בהם מקום להכניס גפרור, היו יכולים ליהנות באמת מתהליך ריפוי שהוא קצת אחר וקצת שונה, ואנשים עושים את זה היום, פשוט משלמים לזה המון כסף. אבל זה באמת איזשהו משהו שהייתי מאוד מאוד רוצה לראות קדימה, וגלעד אני כבר רואה שהוא לא מסכים איתי. לא מסכים. אז זה חוזר אבל לשאלה של מה באחריות מערכת הבריאות ומה לא באחריות מערכת הבריאות, ובאמת אי אפשר להניח שכל הבריאות הנפשית של תושבי ישראל חונה רק במערכת הבריאות, כי אם זה יהיה ככה אנחנו באמת לא נצליח לעשות שום דבר. אני חושב אבל שבאמת, אני רוצה להמשיך עם היוזמות החיוביות ולומר שבאמת יש היום הבנה בעיקר של תורמים ושל פילנתרופיה לצורך לראות מה המערכת הציבורית צריכה, מה אנחנו צריכים כמדינה. ויש היום הבנה ובאים ושואלים ומתייעצים ויש פרויקטים נפלאים, מה שסיפרת על כפיר פפר באמת זה 17 מרפאות נפלאות שהוקמו בסיוע של הפדרציות, שבאמת התפיסה היום, אם אנחנו מסוגלים לתפוס את המערכת בצורה רחבה ולומר מה אנשים צריכים בטווח הקצר המיידי למניעה ולטיפול בסימפטומים האקוטיים, זה מרכזי חוסן אנחנו נותנים היום, אבל גם הקופות מייצרים מענים קצרים, זמינים לאנשים, ומה אנחנו מייצרים ב-level הגבוה יותר, שאנשים צריכים טיפול יותר מעמיק, ואז יש לנו מרכזים מצוינים, המרכזים לבריאות הנפש, ואיך אנחנו משתמשים נכון במערכת הציבורית, כדי להגיע למצב שבו היא באמת רואה את המכלול, ויודעת לנהל את האדם בתוך האירוע, לפי מה שהוא צריך. כי אנחנו טובים בלומר מה אנחנו יודעים לתת, ומה לא מתאים לך או כן מתאים לך, ואנחנו צריכים לעבוד הפוך. המערכת הציבורית צריכה לשאול את עצמה מה האדם צריך, מה הקהילה צריכה, מה הציבור צריך, ואיך אנחנו מסוגלים על ידי הכלים שיש לנו, להתאים את השירותים שלנו עבורם, ולדייק את מה שהם צריכים, כי גם האדם משתנה לאורך ציר של זמן. אם אני בודק בן אדם היום, בעוד שבוע הוא ייראה אחרת, והאתגרים שהוא יתמודד איתם, והמענים שהוא יצטרך יהיו אחרים, אנחנו צריכים לייצר מערכות כאלה שיודעות לעשות את זה, וזה אפשר דרך גם המצאה של דברים חדשים, אבל גם דרך הדיוק של מה שיש לנו היום בידיים, ואיך אנחנו מתעלים את זה נכון. יופי, אז זמננו כמעט תם, אז אני אגיד שני דברים לסיום. אחד זה, כמובן יש את העולם של הפסיכדליקה שהוא מאוד, מאוד מעניין וחשוב, וללא ספק צריך יותר ניסויים קליניים שמתאימים לנו בתחום הזה. אני חושב שיש פה אפילו מישהו שהוא מהמנסים של לקדם את האיבוגאין. כן, בועז. בועז, איפה בועז? הנה הוא שמה. עם ממצאים באמת מדהימים, מאוד מרגש. אבל אני רוצה להגיד משהו שחוזר גם למה שדר אמר לפני איזה שעה, וגם לשיחה על הקהילה. אתם יודעים שאנחנו חושבים על חוסן, אז תחשבו על ציר של החיים, ואנשים חיים קצת יותר טובים, קצת פחות טובים, עולה, עולה, יורד, עולה, יורד. מתישהו יש אירוע טראומטי, קורה משהו מאוד רע, ואז אנשים משתפרים. לפעמים חוזרים לאיפה שהם היו קודם, לפעמים קצת פחות, לפעמים קצת יותר, לוקח יותר זמן, לוקח פחות זמן. זאת אומרת, חושבים בדרך כלל על חוסן בתור יכולת הקפיצה שלנו בחזרה לאיפה שהיינו. זה נחשב חוסן. אבל האמת זה שגם בחלק הזה שמתקדמים בו, והחיים רק קצת יותר טובים, קצת פחות טובים, אבל לא קרה שום דבר רע, גם שם יש חוסן. זה חוסן מסוג אחר. זה חוסן כמו תעודת ביטוח. ואני חושב על זה כמו secure attachment בפסיכולוגיה של ילדים. נכון שהדוגמה הקלאסית, יש לכם ילד בן 4, אתם אומרים לו, ילד, לך תתגלץ', אם ילד הולך להתגלץ' וחוזר אחרי שעה, הצלחתם, יש לכם ילד עם secure attachment.
מצד שני, אם הילד הולך להתגלץ' אבל כל 90 שניות הוא מסתכל מאחורי הכתף לראות אם אתם עוד שם, לא כל כך הצלחתם עם Secure Attachment. והעולם הזה שבו אנחנו מתקדמים, וקצת יותר טוב וקצת פחות טוב, השאלה היא איך אנחנו חווים אותו. האם אנחנו חווים אותו עם תחושה של חוסן, עם Secure Attachment, שאנחנו אומרים, מישהו יתפוס אותנו. העולם פה טוב, יש אנשים יעזרו לי, או אנחנו אומרים, אנחנו לבד. והאמת זה שהעולם הזה של החוסן הוא בירידה. תחשבו על מה החוסן החברתי שלנו. אנחנו מבלים פחות עם חברים ויותר המשפחה הגרעינית באופן כללי בעולם. בארצות הברית חברים בעבודה כבר אסור להם לדבר על מין ואסור לדבר על פוליטיקה, אז גם פחות חברים בעבודה. קוביד כמובן גרם להתכווצות של המעגלים החברתיים. יש פחות אמון במדינה. זה גם חלק מהחוסן בכל העולם. ודבר אחרון שהוא מאוד עצוב זה שככל שעולה חוסר השוויון הכלכלי, החוסן יורד. למה? כי אפילו ברמה של שכונה, אם אנחנו מרגישים שיש חוסר שוויון כלכלי, פחות נוח לנו לבקש עזרה מאנשים אחרים. אז אנחנו הרבה חושבים על השאלה של אחרי שאנשים קורא להם משהו רע, איך אנחנו עוזרים ומה קורה, אבל אני חושב שגם חשוב לחשוב על החוסן של כולנו, זה בעצם החיסון הטבעי לטראומה, זה חוסן, והשאלה היא איך אנחנו ברמה כללית יכולים להגביר אותו בשביל פחות להתמודד עם הקשיים, ותודה רבה לכולם על הזמן ותודה לכם.